ההדרכה בצורה שונה. אני רואה את ההדרכה בתור זה שאני גורמת לילדים לצאת מהבית שלהם אחר הצהריים, במקום לשבת מול המחשב או הטלוויזיה. זה גם זה שאני בפעולות מדברת איתם על כל מיני דברים שהם לא יודעים, לפעמים גם אני. גם זה שאני הולכת לסמינרים ולהכנות דווקא בשבוע שיש לי מבחן גדול זה הדרכה. גם זה שאין לי השבוע זמן לכלום, אבל בכל זאת אני יושבת, חושבת ומכינה פעולות. זה גם ללמוד לעבוד בזוג עם השותפה שלי להדרכה. ושנכיר אחת את השנייה יותר ממה שהכרנו עד עכשיו. גם להגיע עם החניכים שלי לשיחות על דברים שלא חשבתי שאני אגיע איתם. אבל הכי מהכל, הדרכה זה לדעת שגם אם לפעמים אני צריכה קצת לוותר, וגם אם השנה סדר העדיפויות שלי יצטרך להיות שונה, אני יודעת שבסוף לא רק אני ארוויח מזה, אלא גם עוד 12 ילדים שהפכתי להיות חלק מהשגרה שלהם, כמו שהם הפכו להיות חלק משלי. במשך ההדרכה אנחנו המדריכים עוברים הרבה חוויות, לומדים הרבה, עושים הרבה ומכירים הרבה. אז גם אם לפעמים זה קשה, ולא תמיד זה מה שהכי מתאים לעשות עכשיו, אני יודעת שאני אקח איתי את החוויה הזאת של ההדרכה לכל החיים.